היי, אני עדי מאירי, מאמנת אישית לנשים, ובדקה הקרובה אני הולכת לעזור גם לך לצאת מהרגשת התסכול והבלבול שאת מרגישה כרגע. האם זה נורמלי שאת מרגישה מבולבלת? האם זה טבעי שהביטחון העצמי שלך קצת ירד? האם חייבים לאבד את האנרגיה בדרך? כל אישה יכולה להרגיש לפעמים כאילו היא איבדה את הדרך. הביטחון העצמי קצת ירד, הידיעה הברורה של מה את הולכת לעשות בחיים מתפוגגה, ואפילו שמחת החיים קצת דעכה. אנשים מסביבך יכולים להגיד לך כאילו משהו אצלך לא בסדר. מה את חושבת? את באמת מרגישה שמשהו אצלך לא בסדר? אז הרשי לי לענות לך כאן. מה שאת מרגישה עכשיו הוא טבעי לחלוטין. הרבה אנשים, כשמשהו בחיים שלהם לא מסתדר להם, הם מרגישים מבולבלים ומתוסכלים. השאלה היא, מה עושים עם זה? וכאן הפתרון הוא פשוט. את צריכה למצוא את הדרך שלך בחזרה, ואז להתעורר לחיים מחדש. איך עושים את זה? ואיך עושים את זה בזמנך החופשי מבלי שאף אחד ילחץ עלייך? אז כאן אני שמחה לבשר לך שהכנתי סדרת הדרכות במיוחד עבורך. ההדרכות נשלחות עלייך כל אחת בנפרד עם קישור מצורף, כך שאת יכולה ללמוד וליישם אותם שוב ושוב בזמנך החופשי וללא כל הפרעה. השירות והרישום אינם דיסקרטיים לחלוטין. כל שעלייך לעשות זה להשאיר את השם והמייל שלך בטופס שבדף זה, וההדרכה הראשונה כבר בדרך אלייך. ביי ותהני.